ראש הממשלה סבר מתחילת הדרך כי אם ההליך המשפטי יתנהל עד סופו, הוא יסתיים בזיכוי מלא. אני מפספס כאן משהו? כאילו, אולי אני הבנתי לא נכון, אבל אם ביבי חושב שיזכו אותו, למה הוא מבקש... אנשים מתייחסים לחנינה הזאת כאילו זה אסיר בכלא כביכול שביצע דברים לא טובים, ואז מבקש שיוותרו עליהם. אבל כאן הסיפור הוא אחר לגמרי. ברור לכולם שראש הממשלה יצא זכאי, זה לא קשור לימין או שמאל, זה פשוט בהיגיון בסיסי. הסיבה שהוא מבקש את החנינה זה כי הוא בסך הכל בדם. צריך להבין שראש הממשלה מתמודד עם 7 זירות. כרגע חיזבאללה מתחמש בצפון, איראן גם מתחמשת, חמאס מתחמש, הוא צריך לרדוף על כך שלא יהיה מדינה פלסטינית וגם החות'ים על הדרך מאיימים. גם לא דיברתי על העניין הכלכלי, על משבר הדיור, וכל זה הוא צריך להתעסק, אבל מה לוקחים לו 3 פעמים בשבוע מהזמן הוא כך עיקר שלו לכאלו שטויות. הייתה אמורה להיות 10 ב8:10 בערב, וראש הממשלה ביטל אותה אצל אילוז כמה דקות לפניה. מה הוא עושה בזמן הזה? נפגש עם שרת התחבורה. אתם מבינים שהגענו למצב שלראש הממשלה אין זמן להיפגש עם השרים שלו בגלל שהוא עסוק בין איראן, חיזבאללה, חמאס, חות'ים, ג'יהאד איסלאמי, סוריה, לבין בקס בני? ברצינות?